השם. חדש ימינו, חדש ימינו כקדם. חדש ימינו, חדש ימינו כקדם. סלטים של יוסי. שיר המעלות אשא אליי אל ההרים, מאין יבוא עזי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. נו בקר, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, השם שומריך, השם צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה והרע בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ורועך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, מעתה
לקבל פני החמה. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. ואבא שלי גדול וחזק, מה שאני מבקש הוא נותן לי צ'יק צ'אק. עדיף להיות בן מלך, לא בן של עבדים, בפרט הבן של מלך מלכי המלכים. איזה כיף להיות יהודי, להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. ולפעמים אני נופל עמוק עמוק עמוק, ממש בשוק, אחרי הכל חושב גבעת, אוי ואבוי, אני נזכר ברוך ברוך שלא עשה לי גוי. איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. ועכשיו אני בחתונה, הפננה, לא שעות רוקד, אני לא מרגיש. אתה רוצה חריינה, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, לה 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 שפרי כמים ליבך, כמים ליבך, אוי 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 שפרי כמים ליבך, כמים ליבך, כמים ליבך, כמים, כמים ליבך. נוכח בעיני השם, נוכח בעיני השם, שפרי כמים ליבך, כמים ליבך, אוי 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 אוי, שפרי כמים ליבך, כמים ליבך, כמים, כמים, כמים ליבך, כמים, כמים ליבך.
נבחר העם היהודי. על אחת מהקהילות היהודיות אחת מהקהילות היהודיות באחת מהגטאות ברחבי אירופה, כמדומני אני חושב שזה היה בגטו ורשה, התקרב חג הפסח, והיהודים שהיו יראי שמיים דאגו מה יהיה בפסח, איך נאכל מצס, איך נקיים פסח מצה ומרור. הדאגה הייתה חזקה כי הם היו עובדי השם באמת, והם חיפשו ודאגו מה יהיה בפסח הקרוב. מה עושה יהודי כשיש לו שאלה ויש לו צרה? הולך לרב. א' כל פונה לריבונו של עולם, אבל אז הוא גם מתחיל לפעול. הלכו קבוצת יהודים מהגטו אל רב הגטו וניגשו אליו, רבה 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 רבה, חג הפסח מתקרב, תן לנו עצה, תן לנו בינה איך להתקדם. אותו רב שפיקח היה, אמר להם, אנחנו מתחילים לאסוף קמח. להשיג קמח בגטו זה היה פרויקט לא קל, בלשון המעטה. לא קל עד כמעט בלתי אפשרי. היהודים ארגנו משלחות קטנות שחצו בלילות אל השדות סביב אותו אזור של גטו, ופשוט אספו חיטים במשך כמה שבועות. עד שנאספה בידם כמות של 2 שקי קמח. אתם יודעים מה זה 2 שקי קמח להשיג בתוך המלחמה הנוראה, בתוך השואה, בתוך גטו? אנשים חיו שם עניים מרודים, חולים, מוזנחים, מלאים מחלות, משוועים לאוכל, והיה להם 2 שקי קמח. תראו מה זה כוח הרצון. כוח הרצון שיהודי מבין את חשיבות המצווה, מבין את חשיבות הדברים, הוא מתאמץ והוא מגלה בעצמו יסודות וכוחות שהוא לא ידע שהם קיימים בכלל. מתקרב חג הפסח, אין בעיה, קמח יש, אבל לאן נתקדם עם הקמח? צריך להפות את הקמח, צריך תנורים, להדליק עשן של תנור מצות בתוך הגטו, בלי לחשוב שהגרמנים יראו את זה בכלל, זה משהו שהוא בכלל לא אפשרי. מה עושים? אותם יהודים שמאמינים הם היו, ניגשו לרב, הגיעו לרב עם 2 שקי קמח. אמרו לו הרב, השגנו 2 שקי קמח, איך אנחנו מתקדמים מכאן? אמר להם הרב, תשאירו את השקי קמח אצלי. מפה והלאה תשאירו את העניינים לי, אני מקדם אותם. אוי אני מאמין, אני מאמין, ואני מאמין, ובאמונו שבלב אמור.
משיח אני מאמין. הלך אותו רב עם 2 שקי הקמח. זה היה י"ג אני חושב, או י"ב, ממש ערב הפסח, לבית של האופה היהודי שהיה בגטו. אותו אופה יהודי היה מותר לו בשעות מאוד מסוימות להדליק את המאפייה. כשהגרמנים התירו לו להדליק באותן שעות, ואז בעצם הוא יכל בקלות אולי להכניס לתוך התנור גם כן מצות, והיה התנור הוא חמץ. הרב אמר, אני מנסה, אני הולך. הרב לקח את השקים, הלך לאותו יהודי, בא אליו בצורה יפה. יש כאן 2 שקי קמח שיהודי הגטו אספו במשך כמה שבועות בשביל לזכות לאכול כזית מצה דאורייסה ביום הראשון של חג הפסח. אמר לו אותו יהודי לרב, כבוד הרב, אני מתנצל, בכוח נפש, זה גדול ממני, אני לא מסוגל לקחת את הקמח הזה ולעשות איתו מצות. אני מתנצל כבוד הרב, אני פשוט לא מסוגל. ואני אגיד לך הרב יותר מזה, את 2 שקי קמח האלה אתה משאיר אצלי, כי אני מכיר את היהודים, אני מכיר את חבריי, הם כל כך להוטים לקיים את המצווה, שהם ייכנסו בלילה, יפרצו למאפייה שלי, ייקחו את הקמח ויעפו מצות. אני לא מסוגל להסתכן, את המצות האלה אתה משאיר אצלי, במאפייה, שלא יהיה לאף אחד גישה אליהם מלבדי. הרב הבין את חומרת האירוע, לא היה לו עם מי להתווכח, זה באמת עניין של פיקוח נפש, והוא השאיר את השקי קמח במאפייה, והלך בבושת פנים חזרה הביתה. ואז, תשמעו מה קרה אז. הרב גלעד, איזשהו שיר קטן. ערב פסח, י"ד בניסן בבוקר. השמועה לא איחרה לבוא, ככה רצה מפה לאוזן בין כל יהודי הגטו. יש מצות לפסח. יש מצות לכל יהודי הגטו לפסח. תראו מה זה צדקות של יהודי. אותו יהודי, ברגע שהרב עזב את ביתו, הוא ניקה את התנור,
הוא ואשתו הצדיקים ניקו את המטבח ואת המאפייה לפסח, ופשוט התחילו לעפות ולעפות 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 במשך כל הלילה. הגרמנים, הם עפו והחביאו, עפו והחביאו. הגרמנים, שראו את העשן מהערובה, הבינו שמשהו לא קשורה. הם הגיעו למאפייה. באותו בוקר י"ד מצאו את אותו אופה ואת אשתו ירויים, מתים, על רצפת המאפייה. ממש במסירות נפש הם עפו מצות בשביל כל יהודי הגטו, והקריבו את חייהם בשביל המצווה הזאת של מצוות אכילת כזית מצה. תראו מה זה עוצמה של מסירות נפש למצווה, של הבנה שזה הדבר הכי חשוב שיש לנו, קיום תורה ומצוות, ברמה שהם החליטו שהם מקריבים את חייהם בשביל כל תושבי הגטו. מעשה שהיה, כך היה. חבר'ה, זה מילים של תפילה, זה פרקי תהילים, אנחנו זקוקים לתפילות האלה עכשיו. נו, איפה הולכים לפה קצת חופרים, הרדימו אתכם, הבירות, האלכוהול, מה עשה לכם? לא. כנוסיכו השם. הרב האוזר, אולי הם רוצים משהו טיפה יותר כזה, ככה שיעורר אותם. כן, לא, אי אפשר גם אולי. היבי סועי נאי, ויורי, ויאי, ויאי, יורי, אוי, סועי נאי, ויורי, ויאי, ויאי, יורי, תעזור לי. בוא, שיר אחד. מה, בוא, עשינו, זה משהו ככה מרגש? לא, משהו אחר. נו, אז דבר, תתחיל. לא, משהו שלי. נו. תן לי שנייה. נפל עצמך.
לבוא. אוקיי, תעזרו לי, בסדר? אנחנו שואגים עכשיו, בסדר? לשאוג, לשאוג. אם אתה רוצה דוקלי, אני צריך מתנדב. דוד ברקת. לא, חוץ מדוד ברקת. בחור שלא מתבייש, שקצת נצחק עליו. אתה יכול לצחוק עליי אם אתה רוצה. אתה יכול לצחוק עליי אם אתה רוצה. מי מוכן להתנדב? לא אכפת לו. מעצור! עוז הרוח
לעשות זה שאתה צריך לשתף פעולה. אנחנו עכשיו עושים ג'ינגל. מה זה אומר? ג'ינגל זה אומר פרסומת. פרסומת לאוכל של כלבים שמאוד אוהבים, וקוראים לזה דוגלי. אתה צריך לעשות למשל קול של כלב, איזה שאתה רוצה. פינצ'ר, לא, חייבים כלב. תמיד תעשה את אלפא. למשל. או... איזה כלב בחרת? אלפא. איזה כלב? תן סליפ, סאונד של כלב. לא שומעים. יופי, חזק יותר. את אלפא מגרגרת. יופי, תנו לו כפיים, כפיים. לא טוב. פעמיים אבל. אתה מתמלא, נתן. אנחנו יצאנו להקלטה? בסדר טוב. להקלטה, יצאנו? הקלטה עליי. לא שומע. אני לא צועק, אני רק בשקט. זה הקול שלי, אני לא צועק. מה זה? מה זה? זה הקלטה של הסרטה. קובי, אתה תעלי משכל? זה לא חלודה. התחלנו? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. הוא צריך להתרכז בנביחה, בסדר? אז אתם לא נסתכל. קניתי דוגלי. לא. לא, מה לעשות? לכלב שלי קניתי דוגלי. דוגלי מזון לכלבים. כי דוגלי טעים ודוגלי מזין. דוגלי כלבים אוהבים. דוגלי! דוגלי? דוגלי! יופי כלבלב! דוגלי טעים ודוגלי מזין. דוגלי כלבים אוהבים. כפיים למקסו! תעזור לי, המוח שלא עובד. ריבו, יש לך ריבו קצת? דוד אחרי זה קריסקט של בקליטר. מה עם משעמם דיכאון? אתה התחלת. כל היום אני רוצה לישון סיגריה, עוד סיגריה ולעשן המון. לא, ביחד. 1, 2, 3 משעמם דיכאון. כל היום אני רוצה לישון סיגריה, עוד סיגריה מעשן המון. משעמם דיכאון. כל היום אני רוצה לישון סיגריה. Chula, chica, a cores do
הלכו לזאת, הלכו לזאת, לזאת, הלכו לזאת, לאמא מקסימה ומסטולה, איזה גאון הרעיון. רק לעשו לה שיר. אתם בקטע של שאגות, שאגת אריה כזה? ובכן, אני רוצה לשמוע אתכם צועקים בלב נשבר. אוי תתה, 1, 2, 3 ו... יותר חזק. 1, 2, 3 אוי תתה, אוי תתה, מי זה תתה? אוי תתה, אוי תתה, הילד שלי צועק, מי זה תתה? אבא זה תתה שאוהב, אבא זה תתה שאוהב, אבא זה אבא ששומר עלינו מכל צרה שלא תבוא. אבא זה אבא ש... לא שומעים. אבא זה אבא ש... אבא זה אבא ש... אבא זה אבא ששומר עלינו מכל צרה שלא תבוא. אוי תתה, הילד שלי צועק, מי זה תתה? אוי תתה, אוי תתה, אוי תתה, זיגדגדם. מישהו מכיר את האוי תתה הישן? אוי תתה, אוי תתה, אוי אוי תתה, זיגדגדם בם בם. אוי תתה, אוי תתה, אוי אוי תתה, אוי תתה, אוי תתה, תתה תתה, אוי תתה, אוי תתה, תתה תתה, אוי אוי תתה, אוי תתה, תתה תתה, אוי תתה, אוי תתה, תתה תתה, אוי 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 תתה, אוי תתה, אוי אוי תתה, זגדם בם בם בם. אוי תתה, אוי תתה, הילד שלי זועק, מי זה תתה? אוי תתה, אוי תתה, מי זה תתה? אבא זה אבא ש... אבא זה אבא... תתה זה אבא ששומר עלינו מכל צרה שלא תבוא. מישהו זוכר את השיר ששרתי, שפחי? מישהו זוכר אותו? שפחי כמים ליבך, כמים ליבך, אוי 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 אוי. שפחי כמים ליבך, כמים ליבך, כמים, כמים, כמים ליבך, כמים, כמים ליבך.
Every